הגבול בעצם הכי ארוך של מדינת ישראל זה בעצם הגבול הימי. בעצם זה מה שעושה אותו גם הגבול שאולי הכי קשה להגן עליו. התפקיד שלנו בעצם יום-יום לצאת לים ולעמוד על הגבול, בעצם הקו האחרון שמונע מפני האיומים הימיים לחדור לארץ. בגיל מסוג זה אנחנו עושים פעם בחודש בערך, בסדר גודל של 2-3 נסיעים לארבע ספינות. המתווה של התרגיל משתנה, כלומר לפעמים זה יותר דגש על מטווחים, כל מיני סוגים, לפעמים כמו במקרה הזה חילוץ בעזרת מסוק. גרים בספינה, חיים, אוכלים בספינה, ישנים בספינה, זה הבית שלהם לכל דבר. האווירה היא בעצם התנאים מאוד אינטימית, כלומר חיים בצפיפות וכל הזמן אתה צמוד לחברים שלך וגם ברגעים שטוב לך וגם ברגעים שלא טוב לך. כור היתוך כאן שכל אחד מביא את הסיפור שלו מהבית ואת המקום שהוא בית ממנו ויוצר שילוב מאוד מעניין של אנשים, של סיפורים. הספינה הזאת, ה-20 מטר של הספינה הזאת, זה המגרש משחק שלך. האחריות והעצמאות הם אדירים. המלחמה בלבנון הביאה אותנו למתוח את הגבולות יכולת שלנו ולהפגיע את עצמנו ולראות באמת מה אנחנו באמת יכולים לעשות. לא משנה מה המזג אוויר, אם זה החום של הקיץ או החום של החורף, אם יש ים גבוה והכל, פשוט לצאת, וזאת העבודה שלנו. לצאת, להיות שם ולשמור על הגבול הימי סגור.